אבל מה את מאחלת לה ליום הולדת? מזל טוב, בריאות. מה עוד? מזל טוב לבריאות וחיים טובים. אמן. ותראה לנו לחיים טובים. נראה אותך. כן? את עצובה שהיא עוזבת? היא לא עוזבת, לא תקנה עוזבת. את אני עצובה? לא יודעת מי זאת תהיה לי. מה? מי זאת תהיה לי, חבר. אל תדאגי, את תקבלי מישהי טובה, לא כמו דניאלה, אבל מישהי טובה. נראה. תתגעגעי אליה? בטח. אבל אמרה לי פעמים שהיא תבוא פעם לבוא. דניאלה המתוקה, אני מברכת אותה מכל הלב שלי, בהצלחה שיהיה לה הצלחה, איפה שהיא תלך תצליח, ויהיה לה רק טוב, תמצא מקום, תמצא בחור טוב, שיהיה אהב אותה, ותצליח בכל דרכה. אני מאחלת לה כל השנים שלא תצטרך אף אחד, שהיא תתמודד לעצמה ואלוהים יעזר לה בעזרת השם. ואיך היה לך איתה השנה? תתגעגעי אליה, תספרי קצת איך היה לך איתה השנה. הייתה שנה נהדרת איתה, היא רק מתקשרת ואני כבר מחכה לה שהיא תבוא. אני באה עוד שעה, עוד שעתיים, תבואי, אני את הסלט שלה אני לא מפספסת אותו. היא עושה לי סלט מיוחד. היא יושבת איתי, היא מפרגנת, היא בחורה נהדרת, שאלוהים יצליח את דרכה, את דרכה בעזרת השם ועוד כל חיים. שהשם יברך אותה, אמן. והשם יחזק אותה, והשם ייתן לה כל מה שחלטתה לי טובה. זה מה שאני מאחלת לה, היא ילדה טובה, היא אוהבת לעזור, היא אוהבת לטפל, היא אוהבת לצחוק, הכל היא אוהבת. כמו שאני בדיוק אותו דבר, אותו סוג שתינו. זה מה שאני יכולה לאחל לה. שיהיה לה רק כל טוב. כל הלב, באמת. היא ילדה טובה, כמו שאומרים, באמת ילדה טובה. ואני מתרגשת. יואו. מוריד שלי מייחדת למינה, כמו שאומרים. באמת ילדה טובה. היא מספרת לי הכל, ואני מספרת לה הכל. אנחנו חברות טובות. אני אגיד לך את האמת. אין לי מה להגיד לה יותר, הרבה דברים יותר זה לא... דניאלה, אני מאוד אוהבת אותה, אני מאוד מסתכלת אותה, אני מאחלת לה הרבה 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 הצלחה בכל השותפים וגם במשפחה שלה, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. אני מתרגשת שעוד אותה. אל תדאגי, תבוא לבקר בעזרת השם. ואיך היה לך איתה השנה? הרגשת את ילדה שלי ממש חברה טובה. וחברה ממש כמו ילדת שלי. מאחלת לה באמת הצלחה בכל שנתיים. לה ולמשפחה שלה כל טוב. מגיע להם יותר בטובה. אין לי מילים אחרות. קשה לתאר כמה שנתנה מעצמה בשביל לתת לי שמחת חיים. משהו. זה לטייל, זה לקנות לי דברים, וללכת ולטייל פתח תקווה, ולעזור לי בקניות. אין לי מילים. ממש מדהים. חבל הזמן. אני מברכת את דניאלה. מזל טוב, בבריאות, אמן. בפרנסה טובה, בבחור יפה, בחכם, בחכם, מה שיותר מהר. אמן. אמן, אמן. הבחור, חשוב בחור בארץ, נו, תברכה, תתברכו טוב.
אמן. תברך אותי שאני יהיה לי טוב. אחרי זה התחתן? לא להתחתן, שאני אהיה בריאה. תן לה ברכה. מה עוד יש לך להגיד על דניאלה שלנו? מה עוד יש לך להגיד עליה? רציתי לה בהצלחה, דיברנו, ישבנו, שתינו קפה. זהו, את אוהבת אותה? אני אוהבת אותה. את מתבאסת שנגמר? שנעשה טוב. את מבואסת שנגמר איתה? את מתבאסת שנגמר איתה הזמן? אבל באמת כן. אני התרכזתי שהיא באה, יש קצת, מדברים, צחוקים, סיפורים. אין על דניאלה. על זה צריך. דניאלה מתוקה. אני לא יכולה לברך אותה בגלל שאת עוזבת אותי. אבל אני מברכת אותך, שיהיה לך כל טוב, שיהיה לך הכי טוב בחיים, שתצליחי בכל אשר תפני, ותשמרי לעצמך עד שאת תתחתני, שלא תתמסרי לאף אחד. ושתמצאי את הגבר הכי טוב שתאהבי אותו, שיהיה ביניכם אהבה, אחווה, שלום, והבנה, ותרנות. אני אוהבת אותך. לא יודעת מה אני עוד אברך אותך, יש לי המון אבל אני מתרגשת. זהו. שאני מדברת איתם, צוחקת איתם וזה, והתחברנו. וזהו, עד עכשיו כיף לי איתה. אנחנו יוצאות לטייל, היא באה איתי לקניות, מסדרת לי מסמכים. אנחנו אוכלות יחד, מבשלות יחד, צוחקות יחד, ישנות יחד. וזהו, מה אני יכולה להגיד לה? כואב לי שהיא יוצאת, שעוזבת אותי, אני לא סולחת לה. זה שהיא עוזבת אותי, אני לא סולחת. היא לא עוזבת אותך. זהו, מה אני אגיד לך? אני אוהבת אותה מאוד, מאוד, מאוד. אין. זהו.